ערב טוב, שר הביטחון אביגדור ליברמן. ערב טוב, חג שמח. עברנו סוף שבוע מתוח. קודם כל, צריך להגיד מילה טובה לכוחותינו שאפשרו לנו לחגוג את ליל הסדר. צריך להגיד מילה גדולה, מילה טובה וערכה לחיילי צהל שאפשרו לכל עם ישראל לחגוג ליל הסדר במנוחה, בשקט, בביטחון, עם הרבה אופטימיות, בחוג המשפחה, החברים. בהחלט. ומגיע להם תודה. והאם להערכתך פנינו כרגע לכיוון הסלמה, אם חמאס אולי בשלב הבא ישגר רקטות לעבר ישראל? אני מאוד לא ממליץ לחמאס לשגר רקטות לעבר ישראל, כי הם יודעים שאנחנו נגיב בצורה הרבה יותר חריפה. בסופו של דבר צריך להבין, חמאס לא הצליח להביא שום תושב עזה, שום תושב מחנה פליטים, שום תושב תמים שבאמת בא למחות. באו כל מקבלי מזכורות חמאס, זה לא משנה אם זה דרג פקידותי או דרג צבאי, אבל כל מי שהגיע זה היו אנשי חמאס שמקבלים מחמאס מזכורת עם המשפחות, כי הם קיבלו פקודה. ולכן זאת לא הייתה באמת מחאה פוליטית, זה היה מפגן טרור, זה היה מצעד טרור. כן, נשיא טורקיה משגר מסר מאיים לישראל, מאשים את ישראל, אפילו את נתניהו, שהיא מדינה כובשת. אנחנו כבר למדנו כל כך הרבה איומים מנשיא טורקיה, לא הייתי לקח אותו ברצינות, שיפתור את כל הבעיות עם כל השכנים. פעם הם דיברו על מדיניות של אפס בעיות עם השכנים, היום יש להם אפס שכנים עם בעיות, בלי בעיות, אפס שכנים בלי בעיות. יש להם בעיות עם עיראק ועם סוריה ועם הקורדים ועם יוונים ועם כפריסאים, אז ברור שהוא צריך להסיך. אבל כשאתה רואה את האמירות האלה של ארדואן, אתה אולי מתחרט על הפיצויים שישראל שילמה לו בפרשת המרמרה? זה לא מעניין אותנו. לנו יש מדיניות ביטחון ברורה, חדה, עיוורנו אותה מראש לכל תושבי עזה, להנהגת עזה, ואנחנו מכבדים את ההתחייבויות שלנו, קודם כל לאזרחי ישראל, לשמור על ביטחונם, וגם אמרנו לצד שני, תשלמו מחיר כבד, אל תנסו אותנו. כן, בוא נעבור אל הדרישה של השמאל בישראל להקים ועדת חקירה לאירועי סוף השבוע. תמר זנדברג הערב מאשימה אותך בהסתה כלפיה, מה יש לך לומר לה? טירוף מוחלט. קהילה בינלאומית עדיין לא הקימה ועדת חקירה על יותר מחצי מיליון הרוגים בסוריה. אף אחד לא מקים ועדת חקירה על עשרות אולי מאות אלפי הרוגים בתימן, בלוב, בסודן. דווקא פה הם פתאום החליטו להקים ועדת חקירה. הרי צריך להקים ועדת חקירה מה קורה ברצועת עזה. הרי חמאס שם מוציא להורג כל אחד בלי שום הליך משפטי, בלי שום עזרה, בלי יכולת בכלל להתגונן. כל שנה עשרות אנשים מוצאים להורג. איך עזה הידרדרה למצב קשה? הרי חמאס השקיע בשנת 17 260 מיליון דולר בתשתיות טרור, במנהור, בייצור רקטות, במקום להשקיע בחשמל ובמים. ולמרות הכל, הם פתאום מצאו לפחות 15 מיליון דולר. זאת הערכה זהירה, עלות של אותו מצד הטרור שראינו בסוף שבוע. ולכן כל הדרישה של קהילה בינלאומית, הרי זה מפגן הצביעות והיוולת. זה כמו שמועצה לזכויות האדם רק לפני כמה שבועות כן. קיבלה 5 החלטות וגינתה את ישראל, לא את צפון קוריאה, לא את סוריה, לא את רודנים אחרים, אלא את ישראל. ולתמר זנדברג, יש לך משהו לומר? אני חושב שבאמת תמר זנדברג היא מייצגת את הפלסטיני, מניין פלסטיני מול ישראל, הם מזמן לא מייצגים אינטרס ישראלי. אני חושב שבאמת תנועת מרץ יחד עם הרשימה המשותפת, אולי מקומם בפרלמנט ברמלה, אבל אני לא מבין מה הם עושים בכנסת ישראל. כן, בוא נשאר בשמאל, מגיש גלי צהל, והתאגיד קובי מידן אמר שהוא מתבייש להיות ישראלי, כמי שאחראי על התחנה הצבאית, תשקלו לפטר אותו? תראי, אני לא יכול להתערב בתכנים, כך קבע לצערי יועץ משפטי לממשלה. יחד עם זאת, אני מבין שמפקד התחנה קרא לו לבירור. אני מתבייש שזה מגיש או זה עיתונאי שעובד בתחנה הצבאית, ואני מצפה
שמבחינת היושרו האישי, המקצועי, האינטלקטואלי, שהסיק מסקנות ומעולם לא ידרוך יותר בתחנה הצבאית. כן, בוא נחזור למתיחות הביטחונית. יחיא סינואר משגר מסר מאיים לישראל הערב. האם לאור כל מה שראינו בסוף השבוע, אולי תשקלו את מדיניות החיסולים? שוב, הרי גם אני, גם סינואר. תקשיבי, אנחנו קודם כל דואגים לביטחונם של תושבי ישראל. וההישג הגדול שכמו שאמרתי, חגגנו ליל סדר בביטחון. ראיתי היום אלפי ישראלים פוקדים אזור עוטף עזה בטיולים משפחתיים. לא הפרענו לשגרה של תושבי עוטף עזה ושל כל תושבי ישראל. וזה דבר הכי חשוב. מה שאנחנו נעשה מעולם לא נודיע, אפילו לא בתחנה כל כך מכובדת כמו ערוץ 20. תגיד, אתה יכול להבטיח היום למשפחת גולדין שגופות המחבלים לא יוחזרו? בטוח שהגופות האלו לא יוחזרו עד שחיילינו לא יוחזרו הביתה. ובלי קשר לגופות האלו, אנחנו עושים מאמץ אליי יום-יום להחזיר את כל השבויים והנעדרים. גם ממלחמות הקודמות, גם מלבנון, גם ממקומות אחרים, המאמץ הזה לא נפסק אף לא לרגע אחד. כן, בלבנון חוגגים את נפילת המזלט שלנו בידיהם. האם נפל מידע ביטחוני רגיש בידי האויב? שום דבר, זה מזלט שאנחנו משתמשים בו באמת לצורכי סיורים ואיסוף מודיעיני בצורה שוטפת. ברור מבחינה סטטיסטית על כל, אני יודע, 1,000 טיסות, יש תקלה טכנית, אי אפשר למנוע את זה, אין שם שום מידע מסווג ולכן... טוב, בוא נעבור לגזרת סוריה. הנשיא טראמפ נערך לנסיגת צבא ארצות הברית מסוריה. זה לא יפר את היציבות באזור, יסכן את ביטחוננו? לא, אנחנו מעולם לא בנינו על אחרים. ארצות הברית באמת ידידה גדולה ובעלת ברית הכי חשובה, הכי אמינה מבחינתה של מדינת ישראל. אנחנו מעריכים את תרומתם והמאמצים שלהם למען מדינת ישראל, גם בזירה הבינלאומית, כולל שלשום בכינוס של מועצת הביטחון, גם במישור הביטחוני, אבל אנחנו בנויים על צה"ל, ואנחנו יודעים שבסופו של דבר אף אחד לא יעשה במקומנו את העבודה. לכן זאת החלטה אמריקאית ואנחנו לא מתערבים. טוב, מנושא ביטחון בוא נחזור אל הקלחת הפוליטית שלנו. אתה מן הסתם שומע, רואה מה קורה בוויכוח בין יושב ראש הכנסת אדלשטיין לשרת התרבות מירי רגב. אפשר לשאול באיזה צד אתה? אני לא שומע ולא רואה, וזה באמת כרגע מעבר לכל העיסוקים שלי. אני חושב שיש לי מספיק אתגרים ביטחוניים, והקלחת הפוליטית אני משאיר לכם. אבל ראש הממשלה צריך לנאום שם בטקס המשואות? יש אנשים שעסוקים בזה, ראש הממשלה ויושב ראש כנסת, מכירים אחד את השני הרבה מאוד שנים, והם לא צריכים מתווכים. כשהם החליטו שהם רוצים להסתדר, הם יסתדרו. אוקיי, שר הביטחון, אביגדור ליברמן, תודה רבה לך. תודה רבה וחג שמח.